כל השנה עשינו בבית קק"ל למצוינות פעילות, גם להכנה לקראת בגרות, גם אקדמיה, גם סייבר, וגם עכשיו בקיץ, עם הקורונה, אנחנו ממשיכים את הפעילות. קורס האפליקציות בעצם זה קורס שהוא גם עוסק בעניין התפתחותי, כלומר לפתח את הילדים מבחינת יזמות, איך לעמוד בבמה, איך להציג פרויקט, איך לפתח את עצמם, איך לדבר, וגם במקביל לזה מלמד אותם איך לעבוד מבחינת טכנולוגיה. הרצון שלנו בסופו של דבר שכל אחד מהם יוכל לבטא את עצמו ויוכל ללמוד בצורה הטובה ביותר.